אני הייתי פרס. אני הייתי פרס, הביאו אנשים לראות אותי מבחוץ. כדי שיראו מה הצליחו לתפוס. אני השגתי חבילת קלפים באיזשהו שלב, והחלטתי שדרך הקלפים האלה אני אצליח לרכוש את אמונם. אפילו שהם השפילו אותי או צחקו עליי או ביזו אותי במהלך המשחק, אני חדורת מטרה. אני אגרום להם לחבב אותי כדי שאני אקבל אוכל, כדי שאני אצליח להשיג מים. גם היה איזשהו רגע שאמרתי שאני רעבה, והוא אמר לי, תעשי את זה עוד הפעם. תגידי עוד הפעם אני רעבה. ואמרתי שאני רעבה, ואז אמרתי לו, לא. תעשי כמו שעשית מקודם. וזה קצת עצבן אותי, זה היה מאוד משפיל. עשיתי את זה בכל זאת, והייתי צריכה להגיד, I'm hungry, ולהתחנן ממש. ולשבת לשחק את הקלפים שנייה אחרי. אחד מהם היה רוצה שנסתכל עליו כל הזמן. כשהוא כועס עליי, הוא רוצה שנסתכל עליו מקרוב כל הזמן. שנזכור את הפנים שלו ממש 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 טוב. אבל ממש, תסתכלי לי בעיניים. תסתכלי, סתמי את הפה ולכי לישון. ואז הולכת לישון, ואת חולמת עליו סיוטים בלילה. אמרתי, לא משנה מה קורה. לא משנה מה קורה. אני קמה בבוקר ואומרת תודה שקמתי בבוקר, ולא משנה מה קורה. אני אומרת תודה לפני שאני הולכת לישון, שהנה אני עוד יום קדימה. זה מה שהחזיק אותי. והדבר היחידי שהחזיק.